Shanghai. איפה אתם רוצים? בשולחן עמוך או גבוה? למה איזה גבוה כאן? הייתי יושב בכזה ביחד. איפה נשאר כזה שאתם נכנסים? מה? אני לא הייתי... ואל תשאיר מה היא. איזה יהיה? איזה יהיה? משה, בכלל תעשה לי טובה. יאללה, בוא נעבור. Я бы я пахнет, это будет. Будет ли я бы עוד 2.5 דקות הרכבת תגיע, אלו רק הדלתות של הרכבת, אלו המפקחים. מה תפקידה ברכון? המוזיאון נמצא קיר זיכרון לכל הקהילה היהודית מאז מלחמת העולם השנייה אחריה. כל מיני סיפורים, הכל ברחוב בצורה מאוד יפה. סיפורו גם של ששון שהקים את זה. אנחנו נמצאים פה בחלק האחורי של בית הכנסת. מסביב לבית הכנסת היה גטו. Righteous among the nations. Righteous among the nations. Hasid, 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 Umos, Haolam, Haolam. זה מקובנה, זה מה שהציל את החבר'ה מישיבת מיר. He said to saw that the leaders to the Polish leaders, so they can buy trees by Siberia, then to write Vostok. Then by only the war, millions of students studied at Harlem Synagogue. Now the synagogue demolished. Yes. Shivat Mir. היה פה בית ספר, עשו בית ספר, התעמלות. He made film, he wants to show his mother. Yeah. Mother is 92. 92? All 92 years. התמונה הזאת מראה את החג הכי חשוב של הסינים, איך הם הזמינו אליהם את היהודים לחג, ורואים את ההרמוניה הנפלאה שנמצאת בין הסינים ליהודים. הוא מספר שהייתה כאן אורחת מאוסטרליה, שהיא סיפרה לו שזאת עובדה, היא זוכרת את זה, שהיא הוזמנה לבתים בתור ילדה. I'm a tour guide here. I'm an English speaking guide. Shanghai Urban Planning Exhibition Center. Thank you very much. What you see is an artistic model. Entitled Morty Ish. יהודית, בוקר טוב, יום אחרון של הטיול הגרנדיוזי. אנחנו נמצאים עכשיו במוזיאון האורבני. 5 קומות של מוצגים ותערוכות. קומת הכניסה היא פשוט יפהפייה, מודל של המבנים של הגדולים של מרכז העיר, מודל שמסתובב בהתאם לשעות היום, מאחוריו יש סרטון שרץ ומדגים את שעות היום. לאט לאט זה הופך להיות אחר הצהריים, אחר הצהריים, ככה נראה איך זה ייראה בערב.
is a representative residential architecture in Shanghai. The origin of Shikumen houses, which combine both Chinese and Western styles, can be traced back to the end of the 19th century. The houses adopt typical architectural elements with some of the young people. The house got its name Shikumen, the source of the common name Gothic, and the sign of the הסרט שרץ לישראל. מצדה. הגן המרכזי, פיפל סקוור, ליד המוזיאונים, ומתחתיו, לאורך כל הפארק הענק הזה, יש מול מתחת לאדמה. זה המוזיאון המרכזי של שנגחאי. היום זה השני ביולי. הרבה צעירים יוצאו לחופשה ומסתובבים בקניונים. זה 14 שקל, 15 שקל. מדהים. Yeah.
כל מוזיקה. אני מקווה שהוא לא יעלה. כדי להכניס כל מה שאשתו קנתה. נשאר עוד משהו בו בשוק? נאמבר 1 דיין. You are from Palestine? Palestine! אל תזכיר את המילה הזאת. You shit alive! Shit alive! You fight! You shit alive! You fall! No! Shit alive! We! Shumir! When is Mao Zedong? Chong? Mao Zedong? Mao Zedong? Yeah. Mao Zedong, no good. No good? No good. Why? No money, no good. No good. And Chu and I... Very, very money, good. Yeah. And Chu and I... You enjoy Mao Zedong? Chu and I... Up me to China. China! Come on, no change! No, no. Come on, money! Money. No, no money, you're fired, China! Sir, boy, sir. Yeah. Miluim, Nick! אמרתי לכם, עושה מילואים. Your wife, enjoy her! Enjoy. Your wife, enjoy her. She enjoy when I am not here. אין דבר. Isn't it girl, huh? And he, girl, bum, bum, boom. Girl, he, ha, he, ha. Isn't it girl, he, ha, he, bum. Tare la imaze. Oh, Venusha. בואי, תשאיר את השני סיבים. Oh, your wife will enjoy her. פה יש בית כנסת, מספר 51, פורקנאוס.
וואה. זה הונג קונג. תראו מה שהולך פה. וזה הרחוב. פה זה פאור סיזרס הוטל. לא מגיע דגג. לא. שלום וברכה, אדון זמרת, ברוך הבא. שמי בישראל. שמוע בשמוע. מבית וגן, חוב עוזיאל, למד בחברון, ועושה פה ניסים ונפלאות. תראו, קבוצות שהוא עירח פה. מי זה האיש הזה מצד שמאל? זה? לא, זה אתה, זה. זה קוראים לו הרב אבנר כהן. הוא היה כאן תקופה לפניי, לפני חצי שנה. יפה. ושם יש. זה הבילוי שלהם, יום ראשון. פנינסולה. מספר אנשים שמחכים פה להיכנס לבית קפה. Yes, I sell you. What do you want? He teach me how to sell it. Everything is very cheap here, no? Yeah, very cheap. Very cheap. No problem. He's the first man in all China that find for me yes. the right battery. Yes. Maybe this is at the 10th place. No problem. I sell those cameras. You must be a teacher in university. Not you. Not you. You teach. Professor. Professor. All the best for you. Thank you.
Hong Kong International Airport, where Terminal 1 is to the left and Terminal 2 is to the right. אנחנו לא מוכנים ללכת 4 קילומטר. תנדסי. יש לו כמה צירה לשירותים? תנדסי. נעשה את זה ליד ה...